את השם. שלום כבוד הרב, האם צריך לקרוא לראש קהילת שוב בנים רב? מי הכנסת השאלה אותי? אחד המאזינים. יש לנו מאזין מהשומרון, דוד. אני אגיד לך, תשמע. אני רוצה לומר לך משהו. נגעת במקום כואב. אני יודע. אני אגיד לך מה אתה תשמע. השבוע, אתה יודע, הייתה... הילולה. הילולה, אבל יום אחרי זה היה לקוי חמה. הגמרא במסכת סוכה אומרת, למה יש לקוי חמה? על נערה המאורסה שצעקה בעיר ואין מושיע לה. אם יש נערה שנפגעה ממישהו, פגיעה, והיא צועקת, ואף אחד לא עוזר לה, אמר הקדוש ברוך הוא, אתה חושב שזה בעיה פרטית, שאתה, הוא יעזור לה, למה אני צריך לעזור לה? הוא יתערב, למה אני צריך להתערב? בעיה של כלל ישראל. על זה קורה לקוי חמה. הבן אדם הזה פגע בעשרות, עשרות נערות, מאורסות, נשואות, כל הרווקות, הכל. חובה עלינו להושיע אותם. אם אנחנו לא רוצים שיתחבא השמש. חובה עלינו, זה חובה על כל אחד ואחד, מי ששומע, מי שיודע. אתה שומע, אתה יודע, חובה עליך. ללכת, להושיע. ללכת לבית דין, ללכת למשטרה, ללכת לכל מקום. אל תשאר בשקט, לא יגידו לך לשון הרע. זה לא לשון הרע, זה מצווה. אם לא יעיד ונשא אבנו. חובה. התורה אומרת, הגמרא אומרת, חכמים לא אמרו. היא צריכה לצעוק, אנחנו צריכים לעזור לה. והאדם הזה, רב, אדם היה בקושי קורא לו. חילול השם שאין כדוגמתו, לא היה אדם בדור הזה שחילל שם שמיים כמו הברלנד הזה. וצריך להוקיע אותו. וכל מי שיש לו שכל, צריך לברוח עם הלכמו מאש. לא היה דבר שאפשר לחלל בו שם שמיים, שהוא לא חילל שם שמיים.